השלום והברכה. פרשת ויגש מלמדת אותנו להסתכל על חייו של האדם בממד הפרטי ובממד הכללי. אנחנו בעזרת השם נקרא השבת בפרשה לירידתו של יעקב אבינו למצרים. אומנם ירידה הזאת נראית פרטית, אבל אנחנו יודעים שהירידה הזאת כבר נאמרה לאברהם אבינו בברית בין הבתרים, כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם ועבדום ועינום 400 שנה. הירידה הזאת היא ירידה שעומדת להיות לגלגל אותנו לגלות מצרים ולמעמד הר סיני. ואומר באמת המדרש שאילולי יעקב היה יורד על ידי מכירת יוסף, היה יורד יעקב על ידי בשלשלאות של ברזל. הנה אנחנו רואים שבעצם ירידתו של יעקב וברית בין הבתרים נותנת מימד אחר, מימד כללי למכירתו של יוסף. מכירתו של יוסף על ידי האחים נתפסת כאיזה מהלך או אמצעי כדי שיעקב ירד עם משפחתו למימד הכללי של כלל עם ישראל. וזה כבר קראנו בפרשת וישב, שיעקב שולח את יוסף לראות בשלום אחיו, אומר שם וישלחהו מעמק חברון, אומר רש"י, וישלחהו מעמק חברון מאותה עצה עמוקה של אותו זקן אברהם אבינו. הנה אנחנו רואים שמכירת יוסף בעצם מקבלת מימד יותר כללי בכלליות של המהלך של עם ישראל. אבל מאידך גיסא אנחנו רואים גם את הנקודה איך יוסף מפרש את העניין של המכירה שלו. במפגש המרגש והדרמטי הזה שיוסף נפגש עם האחים, אומר יוסף, כי למחיה שלחני השם. ואחרי זה אנחנו רואים שיוסף, שהאחים חוזרים ליעקב, אומר, אל תרגזו בדרך. זאת אומרת שגם יוסף יודע להסתכל על המכירה במימד האישי שלו, שהוא בעצם נמכר על מנת להיות שליח שלהם כדי לכלכל אותם בשנות הרעב. הנה אנחנו רואים פה באמת אירוע שהוא פרטי שקורה בחייו של האדם הפרטי, אבל יש לאירוע הזה גם מימד רוחבי כללי בכלליות עם ישראל וגם מימד פרטי בחיים הפרטיים של האדם. וככה בעצם אנחנו צריכים לחיות את החיים שלנו. אנחנו רואים האדם עובר תהליכים שהוא יכול לפרש את התהליכים האלה בפרטיות של האדם, ואדם גם יכול לראות את עצמו כחלק מהכלל, שגם חלק, גם הדברים שהוא עובר, יש להם משמעות יותר כללית בכלליות של עם ישראל. שבת שלום.